אנחנו רואים שחושך גדול בארץ ישראל ובעיקר בתל אביב. העיר היקרה שלנו היא כולה רק חושך וחושך וחושך. מרגע שהבחור נכנס לפה לישיבה, מאותו רגע ואילך הצוות לוקחים אותו למקום שהוא צריך להגיע. וזה מלווה בגשמיות טובה, במשפחתיות של כל הבחורים ביחד, באהבה, יש לך עם מי לדבר. הדבר הנכון לקרוא לזה זה משפחה. משפחה אחת גדולה, החל מהצוות, שכל הצוות נותן פה לכל בחור את היחס, גורם לכל בחור לפרוח. יש פה משפחתיות ואהבה, וכולם מרגישים כאילו זה משפחה אחת. לוקחים אותך וממש מרימים אותך, ואם קשה לך אז מבינים אותך, ומבינים לך את כל מה שצריך, רק בשביל שבחור יעלה מעלה בלימוד התורה, ביראת שמיים, ומכוונים אותו למקומות הנכונים. עברתי פה דרך ארוכה מאוד, השתניתי המון, התקדמתי בבקיאות, בעיון, בהשקפה של החיים, בלבוש, בחשיבה שלי, ואיתי עוד המון בחורים. הרב קירשטיין מוסר את השיעור באמת לעומק ובאמת מפרט ועובר באמת על כל השבוע, על כל מה שלמדנו. אפילו שזה ראש ישיבה, יש כאלה שחושבים שראש ישיבה זה דבר כבד או קשה. אתה יכול לדבר איתו על הכל מה שאתה רוצה, הוא בטוח איתך בדברים, אתה יכול, כל מה שאתה רוצה בדברים הכי אישיים ושקשה לך לספר, אתה יכול לדבר איתו. כל תלמיד, אנחנו אוהבים אותו, הוא כבן. אנחנו בקשר עם כל הבוגרים שלנו במשך השנים. הם מגיעים לפה, הם מרגישים קשר לישיבה. אנשים שנים אחרי שהם עזבו את הישיבה, שנים אחרי שהם כבר לא כאן, עדיין חיים את הישיבה. יש לנו איזשהו שיעור של בוגרים שמגיעים לעשות סיומים בישיבה. ברוך השם, אני נמצא פה, זה שנה שלישית שלי בישיבה. גם אחרי, אני מאמין, אחרי חתונה, גיל 30, גיל 40, תמיד נמשיך לזכור את הישיבה, נראה אותה כחלק מהחיים שלנו. זכיתי בעצמי ללמוד פה בישיבה, רגעים שאי אפשר לשכוח אותם, לכן אני גם כן מגיע לבקר פה הרבה. ואני יחסית יצא לי לבקר בכמה ישיבות, באמת האוכל פה רמה באמת גבוהה. שואלים אותך מה אתה רוצה, מה בא לך, ישר היחס. אם יש ישיבה שיש בה אפס נשירה, זאת אומרת שבחורים פה מרגישים שלא שווה לנשור מפה. האוכל טוב, הפנימייה טובה, יש אווירה טובה. בעצם זה נותן לך את הרצון ללמוד הכי חזק. כשאתה כל הזמן בישיבה, אז אתה הרבה יותר מרוכז בישיבה ואין לך הסחי דעת של דברים אחרים, כשאתה הולך למקומות אחרים. בעצם זה שיש בחורים שחוזרים לבית ולא ישנים פה, וזה מתוך אונס לחלוטין, שאין מקום. אז מרגישים את זה, בסופו של דבר זה משפיע. יש פה אנשים שפשוט מוסרים את הנפש שלהם בשביל לגייס כסף להחזיק את הישיבה. כשהפרויקטים שלפניהם והעלויות שיש להם כל חודש לא נגמרות, המציאות הזאת מקשה עליהם להחזיק את הישיבה. יש עכשיו סיטואציה מאוד קשה. הישיבה צריכה פנימייה. המקום פה צר מלהכיל את המיטות והחדרי שינה של הבחורים, ולכן הישיבה נאלצת לשכור דירה פה צמודה ליד, הכי קרוב לישיבה, שבחורים לא יצטרכו לסייר ולטייל פה בתוך העיר. העלות של החזקה של הפנימייה מדי חודש היא לא מועטת, והעלות של ההקמה של הפנימייה, השיפוץ וההכנה של המקום שיתאים לבחורים גם כן לא מועט. אנחנו נותנים מעל ומעבר בחיבור ובפתיחות ובקשר. זה הרמים, זה הראש ישיבה, הרב קירשטיין, הרב לאו. הקשר, האכפתיות הזו היא ניכרת וגם התוצאה ניכרת. אני מלווה אותה מתחילת ההיווסדה של הישיבה, וזה מצליחים, גדלו, הצליחו, עשו פרי, ואני מכיר את הצוות, כולם מסורים בצורה יוצאת מן הכלל, וכל המטרה שלהם היא רק להכניס תורה בעיר, בילדים, להגדיל תורה ולהעבירה. כמעט כולם בישיבה, הכל מהרב יחזקאל, כל היידישקייט, כל המושגים בלימוד, כל הדברים החשובים. אין על הרב יחזקאל. שימו בוחר צריך. הרב יחזקאל באמת רב מדהים. גם אני הייתי בישיבות אחרות, לא ראיתי רב כזה. זה רב באמת שיודע לדבר איתך בגובה העיניים, וכשאני מדבר איתו נגיד, אני לא מרגיש שאני מדבר עם רב, אני מרגיש שאני מדבר עם חבר. להחזיק את הישיבה, לעודד את הישיבה, לתמוך בישיבה, זה מה שיביא לנו את המשיח. הכסף שלכם הוא עושה ויעשה
וייתן וירים את הבחורים ואת המקום פה. הישיבה זקוקה לשותפים קבועים כדי להמשיך לבסס את הישיבה, לתת להם את הפנימיה, לתת להם על הרחבה. כל מי שיש לו אהבת התורה, וכל מי שיש לו רגישות לכל הנושא הזה, ירים ידו לעזור להם כדי שיוכלו לעמוד במשימה. הקדוש ברוך הוא מסתכל מבית דין של מעלה, צופה על העיר הזאת. הוא רואה הרבה דברים שמן הסתם לא משיגים לו נחת רוח. והנה, בסקירה שלו על העיר, פתאום הוא מגיע לבית מדרש. שומע את הקול הערב והמתוק של נערים צעירים של ישראל 20, 25, 26, עוסקים בלימוד. כשהקדוש ברוך הוא שומע הקול הערב הזה, בעיני רוחי אני רואה איך הקדוש ברוך הוא כאילו קורא לפעמיים שמעלה, בואו, אתם מפסידים. אל תלכלכו על העיר שלי, אל תטנפו על תל אביב, עיר הקודש. בואו תשמעו, תראו מה עוד יש בה. וכל היחס השמימי של הקדוש ברוך הוא כלפי העיר הזו כביכול משתנה לפנים מפויסות ולעת רצון. בזכות הרבה דברים טובים שיש פה בעיר, אבל אחד החשובים שבהם, בית מדרש לתורה, ישיבה אמיתית של בחורים שעמלים בתורה כאן, דייקה, בעיר הזאת. בהשקעות, כל אחד שמשקיע, הוא משקיע בהשקעה הכי טובה. ההשקעה הכי טובה בהלכות צדוקה, וזה על דבר שאין עליו מחלוקת, מקורו בירושלמי בשני מקומות, שמצוות צדקה לנערים ללמוד תורה עדיף ממצוות בית הכנסת. לתת לנערים ללמוד תורה זה משנה את כל העתיד שלהם. כל אחד שרוצה שיהיה לו את הבית הכי טוב, את הזה הכי טוב, את ההשקעה הכי טובה, זה ההשקעה הכי טובה.